מה קורה? רק דגים מוזרים יש פה. דגת משהו? כן, ארוך כזה. זה ליזרד פיש. מה זה כזה דבר? כן, אבל אתה יודע, הוא טוב ללייף בייט. לגרור אותו. כן? כן. הם טובים, זה נקרא ליזרד פיש. הוא כזה שטוח, נכון? שתיים. הוא שטוח. כן, שטוח כזה וארוך. כן, כן. הם טובים ללייף בייט, לפיתיון חי. אם אתה משאיר אותם חיים ואתה גורר אותם... אבל פה אין סלעים, נכון? לא, פה אין. אין לך פיש פיינדר? אני אמרתי אני אנסה אולי קצת לוקוסים וזה, אבל... לא, אתה צריך לוקוסים טיפה יותר בפנים, איפה שהריף. עוד לפה? כל האזור הזה זה בערך עוד, עכשיו אנחנו ב-19, בערך עוד 7-8 מטר עומק. יש ריף שהולך אתה יודע, הולך עוד קילומטר אחד? בוא איתי. לא, אני חוזר כבר, אני ככה... לא קילומטר, פחות, 500-600 מטר. 500, שאני אדע, 500-600 מטר מפה יש ריף? יש ריף שהולך, זה סדרה של ריפים, כן. אני אבוא פעם הבאה עם סבידה, אני אנסה שם. אוקיי. בהצלחה מותק. Good fish. לקחתי slow jig, נראה לי זה לוקוס. כן, זה לוקוס. לוקוס חפש. כן. כן, בטח 1.5 קילו. לא ענק. כן, 4.5, בערך 2 קילו. תראה את הזטרוחה, אמא שלו. מה שלא יקרא לי תחותה בן 1000.